אין לך מה להתבייש, אפילו אמא בכתה, ראיתי. הוא היה מאוד מיוחד, וכולם אהבו אותו, אז מותר להיות עצובים. ויש עליו הרבה סיפורים, והסיפור הכי יפה, זה על הפעם הראשונה שהוא הגיע לכאן. הייתה לפני 8 שנים, ואני בדיוק נולדתי. אז זה הסיפור על היום שנולדתי, וגם אתה משתתף בו. סליחה? כן? את יודעת איך מגיעים לבית של ימיה? ימיה וארנן? כן. כן. תפונה פה, כן. ימינה, עד הסוף. יש 3 בתים. יש שם כלב שעוקב אחריך. בצד שמאל, בסוף, שם זה הבית. תודה, שמאלה, כן? כן, עד הסוף. תודה. בסדר, עם ההיפוך אתה הולך אחורה. איפה? עם ההיפוך. עכשיו, אחורה? כן. גרי לעצמו. אחרי זה קצת שמאלה. שמאלה שלך. תגיד, מה זה הדבר הזה?
מה זה? זה גמל שלמה. זה גמל שלמה זה? נחום! נחום, הנה נחום! נחום! היי. יאללה, ארנן. תודה, ביי. ביי. איך הייתה הנסיעה? בסדר. ימי היה ילדה כבר? לא. טוב. זאת השבשבת החדשה שלי. זה פרויקט חדש. זה בעצם המנגנון הכי מורכב שתכננתי עד היום. נו, איך זה עובד? אוקיי, אתה רואה את החלק הזה? הוא בעצמו כמו השבשבת הקטנה של הרגדניות שם למטה. עכשיו, יש פה והוא מסתובב. ותוך כדי סיבוב הוא עולה למעלה לאורך הציר הזה. כשהוא מגיע למעלה הוא מושך את מרכז הכובד ואז כל הטרפז מתהפך ב-180 מעלות. היית מצפה שעם ההיפוך הוא שוב יעלה למעלה, אבל זהו, שלא. בגלל זה הייתי צריך לשים פה את הכנפיים האלה עם מסבים ועם כל המשקולות. ככה שהסיבוב שהוא עושה הוא לא כזה, אלא כזה. כל זה תוך כדי שכל המבנה מסתובב כל הזמן סביב עצמו. אז למה זה לא מסתובב? אתה אבא של ימי? Mm-hmm. ימי, אבא שלך הגיע. פעם ראשונה שלך כאן? אהלן. הנה. תודה. בוא תיכנס. תרגיש בנוח, אני אראה לך משהו לשתות. זה בשביל הצגה. תשב. אז איך הייתה הנסיעה? בסדר. כן? כן. אז איך הכל מוכן ללידה? כן. בעצם אין כל כך הרבה מהלכים. זאת אומרת, אבל צריך להכין תיק עם דברים בשביל בית חולים. אני זוכר שאימא שלך עמדה ללדת אותך, גם כן הייתה ככה שעננה, כמו שאת. ואתה? אני הייתי לחוץ לגמרי. אני הייתי צריך להיות בלידה, אבל למרות שאז לא היה כל כך מקובל, בסוף השתפנתי. איפה קוקם? גם ארנן נורא לחוץ מהלידה. אני לא אתפלא אם הוא גם כן יבריז לי בסוף. בכל מקרה, אני לא יולדת בבית חולים. מה זאת אומרת? אז איפה? בבית של ג'וי. היא מיילדת בשיטה טבעית. ימי, נגמר לך קוקם? בבית? איך בבית? זה לא מסוכן? זה בטוח? זה לא בטוח. זה מסתובב? לא. אבל עוד אין רוח. אל תהי בז בכל אדם, ואל תהי מפליג בכל דבר, שאין לך אדם שאין לו שעה ואין לך דבר שאין לו מקום. אהלן מלאכי. אהלן. מה זה? בן עזאי, פרקי אבות. אבל מה הכוונה? או, רבי עובדיה מברטינור המפרש. אל תהי בז לכל אדם לומר מה פלוני יוכל להזיק לי. הוא מרחיק לכל דבר שיש לחוש עליו. אל תאמר רחוק ובין לדאוג ממנו. אני דווקא חושב שהוא מתכוון להגיד שלכל אדם מגיע מתי שהוא שעת החסד שלו. ואסור לזלזל... מגיע בקבועי דימור! לא בדיוק. הוא מדבר על קבלה, שזה אחד המושגים הכי רחבים בקבלה. בתפיסה היהודית, של איך מקבל, של איך מוסר. הקבלה כסוג של נתינה. דרך אגב, מה זה קורקום בדיוק? קורקום זה הדבר הכתום הזה בארון השני מימין. אוקיי.
אז יודעת כמה דברים כתומים יש בארון השני מימין? הוא הביא לי משמשים מיובשים. לאכול לך את הצריח. מה אתה עושה? אי אפשר לשלוץ כל היום בלי לעשות כלום. באמת מתכנת לרדת לבית, נכון? אמרתי לך שכן. ואם יקרה משהו? לא יקרה שום דבר. ימי, אני מאוד מבקש, אם היה אפשר... אבא, אתה יודע שמאז שאינן. אתה יודע שאני לא יכולה להיכנס לבתי חולים. אני יודע. למה שלא תישאר פה כמה ימים אחרי הלידה? אפשר... מה יש לעשות כאן? מה יש לך לעשות בבית? יש לי הרבה דברים מה לעשות. יש לי להשקות את הציצים, יש לי ספר טוב שאני קורא עכשיו, צריך לתת אוכל לחתולות. לא אשכן. אשכן. All you need is love, love. Love is all you need. היי, יש לנו מספיק כיפות? כן, כיפה שחר. לפחות לא יש כיפה. אחי, הבאתי לך משהו. מה זה? זה בית, זה מה שזה. בית נורמלי. די. בוא. אני משלם חצי. את החצי השני תשלמו מהמענק שתקבלו כשתעזבו פה. ואם צריך עוד, אז... אבל אני לא עוזבת, אני לא רוצה לעזוב. למה לא? אני רעב. מה יש לך לעשות כאן במקום הזה לכל הרוחות? אמא, אני רעב. יאללה, בואו נעשה סידור. אני רעב. את יכולה לבקש ממנו שיהיה בשקט?
אתה יכול להגיד לו בעצמך. אני לא צריך לבקש שום דבר. ילדים נורמליים הם פשוט... מה אתה רוצה מהילדים שלי? אבא. מה אבא? מה אבא? כאן את רוצה לגדל את הילד שלך במקום המסריח והמלוכלך הזה? כולם פה דפוקים. כל החלקאים ונתקעים של העולם התאספו לפה. את עושה שיהיה לך ילד כמו הילדים האלה? אז יותר טוב שלא יהיה לך ילד בכלל. יום השישי ויחולו השמיים והארץ בכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי במלאכתו אשר עשה. וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם הוריד יגעתם. מישהו בדק בחדר אוכל? כן, בדקתי, לא שמה. אולי אני תסע למשטרה? אוי, לא. מה? מה? אולי נחום?
הבאת את נחום? מי זה נחום? לא משנה. בסדר, איפה היית? במדבר. כל הלילה? כן. מה, לבד? טוב, תשמע. לא. פגשתי צב. מה? נחום, תשמע! כזה גדול. הולך לו ככה בשקט. מה? בהתחלה לא ראיתי אותו. עזוב אותי מהצו הזה שלך, אני אבא. אתה סבא! אני אבא! חיכתה לו
וכל שנה הוא היה בא לבקר אותה. גם השנה הוא בא, אבל הוא לא הספיק, כי אוטובוס דרס אותו שהוא חצה את הכביש ולא נזהר. והצבא, חברה שלו, מתחיקתה לו, ויכול להיות שעדיין מחכה לו עד עכשיו. כי אצל צבים הכל זז לאט, אפילו המחשבות. Thank you.